כוח צהלי מתקרב למבנה חשוד בלב השטח העוין. מערכת הארקס מזהה בעצמה את המחבלים בקומה השנייה, אך הסכנה האמיתית עורבת ללוחמים מתחת לאדמה. בעלתה מוחלטת הם נדרשים לזהות את המחבלים המסתתרים במבוך התת-קרקעי ולחסל אותם מבלי להיחשף. כמה מטרים מאיתנו נמצאת חוליה של מחבלים שאנחנו מזהים אותה כמטרות דרך הכוונת הזו שהיא יעילה גם במקור שאין בו שום מחזיר אור אלא בריאה טרמית באזורים כאלה תת-קרקעיים ולמעשה הצלב שנמצא על המטרה מאפשר ירי ופגיעה במחבל שמסתתר בלי לראות אותו גם מעבר לזיק. זוהי הצצה ראשונה לטכנולוגיה של אלביט מערכות שצפויה לחולל מהפכה ללוחמי החיר. אחרי שפיתחה לחיל האוויר הישראלי והאמריקאי את הקסדות החכמות הללו עבור טייסי המסוקים, גרסה דומה של המערכת יורדת לשטח, מחשב זעיר בתוך הרובה שמזהה אויב חמקמק, מכוון באופן אוטומטי את צלב המטרה ומסייע ללוחם לפגוע בדיוק כבר בכדור הראשון. מה שאתם רואים עכשיו זה ירי מהמותן. החייל רואה בתוך עין בדיוק את מה שהכוונת הטרמית שלו או מצלמת היום רואה מתוך המערכת, יכול לראות בכלל בלי להיכנס למצב, יורה מהמותן בלי בעיה. למעשה זאת מערכת בקרת אש שהיא משפרת את יכולת הכליאה של הלוחם. למעשה היא לוקחת בשקלול נתונים כמו נתוני טווח או נתוני רוח, תלוי איזה סנסורים אנחנו שמים על המערכת, ויכולת אופטית של זיהוי גודל המטרה, לפי זה היא מזיזה את הצלב אל המטרה ומשפרת את יכולת הכליאה של החייל. באלביט מגדירים את הטכנולוגיה הזו כסמארטפון לכלי הנשק של הלוחם, עם תקשורת מלאה והעברת נתונים חיה בין כלל הלוחמים והמפקדים. עם הג'ויסטיק שמורכב בקדמת הרובה, הלוחם שולט על המערכת. בפועל המערכת הזאת מאפשרת לחייל, מעבר ליכולות האלקטרואופטיקה של ערוצי צפייה, היא מאפשרת לו גם הרבה מאוד יכולות AI, יש לו יכולות ניווט על הנשק, הוא יכול לטעון לתוכה משימה או שיכולים לשדר לו משימה והוא יכול לנווט בעזרת המערכת הזאת. יש לו יכולות זיהוי מקורות אש, יש לו יכולות של זיהוי תנועה, ולכן כל החיבור של הדברים האלה עם התקשורת לצוות שלו מאפשרת לו למעשה להתמצא במרחב ולבצע את המשימה שלו בצורה הרבה יותר אפקטיבית. אנחנו משדרים לך את התמונות מהמצלמה הבולומטית הטרמית שיש לך על הנשק, מהכוונת שלך, לתוך העין. זאת אומרת שאתה כבר לא צריך בכלל להיכנס למצב, כמו שאנחנו רגילים. אתה כבר יכול לראות מהמותן, אתה כבר יכול לראות מעבר לפינה, אתה כבר יכול לראות מהחלון, אתה כבר לא צריך לחשוף את עצמך לאויב. אתה נכנס לתוך חדר שאתה רוצה לבדוק מה יש שם, אתה מכניס רק את הנשק ולא חושף את עצמך. בתום שנים של פיתוח וניסויים, מערכת הארקס של אלביט מאפשרת גם איפוס מיידי של הנשק ללא שעות ארוכות של בזבוז זמן ותחמושת במטווחים. מערכת מסמל לצד ימין שהיא קלטה את המטרה, היא מזהה לבד מה המרחק ממנה, והיא מזהה בדיוק לאן הצלב צריך ללכת כדי להיות מאופס. בסדר? אתה רואה? כן. זהו, זה תהליך איפוס, לחץ על כפתור את המאופס. יותר מזה, הוא הזיז לך את הצלב למקום הנכון שהנשק יפגע בו ב-20 מטר. מה שפעם לקח לחיילים המון המון זמן לאפס נשק, המערכת הזאת יודעת לעשות את זה ב-5 שניות. דרך החיישנים הקטנים שפרוסים על הרובה, הלוחם רואה בכל רגע נתון כמה כדורים נותרו לו במחסנית לפני שהחליף אותה. בצהל לוטשים עיניים ובוחנים את הפיתוח החדשני, כך גם צבאות זרים, בינה מלאכותית וזיהוי גודל המטרה, התאמה אפליקטיבית לתפקיד הלוחם, מקלען, מטוליסט, צלף או קלה, מאפשרים פגיעה מדויקת ולחימה בהתאם לפקל האישי. בסופו של דבר המערכת צריכה להיות מאוד מאוד אינטואיטיבית ללוחם החי"ר וצריכה לשפר את היכולות שלו ולא להקשות עליו. אז המערכת הזאת למעשה היא מאוד אינטואיטיבית, אתה מפעיל אותו וישר מתחיל לתפעל את המערכת, זה הקונספט שאנחנו מאפשרים. טוב.